תשמע, זה מורכב, תלוי. כמה סשנים, נראה לי. כמה סשנים? תשמעי סבא, מה שמכן? אני אוהב את התגובה הזאת להתחלה, זה כבר אומר שיהיה משהו מעניין. כן, מה את אומרת? מה? שמך, שמך. מריאור. נעים מאוד. ליאל. נעים מאוד. אז בנות, אתן עכשיו ברוטשילד. מה מסכן ברוטשילד? הכל. הכל? הכל. מה זה הכל? הכל. אתן עושות הכל. הכל. מחפשות רתיחים? גם. Let's go. צדות, זה לא מחנה. צדות, או, הנמרות יצאו לצוד. אוקיי, בנות, אז שאלה כזאת, במה נשים יותר טובות מגברים? וואי, בהכל, הגזמת. חד משמעית בהכל. בהכל. ברור. תנו לי דוגמה כל אחד אחד. נגיד, יש הרבה שבגלל הרישיון, אז אני חושבת שברישיון, וואלה, אנחנו הכי טובות. נשים יותר טובות בלינוג, את אומרת. כן. אוקיי, ו... מה זה? זה מה שאתה שומע? אני... בוא, בוא... אני לא אומר...